שלום לכם, ברוכים הבאים לעונה השנייה של מבט טרי. אנחנו בפרק הראשון עם יניב שוורצמן. ברוכים הבאים יניב. תודה רבה, מרגש, פרק ראשון. פרק ראשון זה עונה שנייה. והיום, אתה יודע, פברואר, אנחנו אמצע חורף כזה, קר בחוץ, קונפליקטים כי כולם רבים, אם זה אנחנו והאיראנים, אם זה לקראת בחירות, אם זה בתוך המחנות, קונפליקטים. כולם רבים כל הזמן. כולם וקונפליקטים, חוץ מאני ואשתי, שזה תמיד על מים רגועים מן הסתם, וגם עם הילדים. אבל לא רק קונפליקטים וגישור, כי יניב שאיתנו כאן הוא אחד המומחים בישראל לתחום הגישור. יש לו התואר ראשון מכל האוניברסיטאות, מאוניברסיטה העברית בירושלים, אוניברסיטת תל אביב, ועכשיו הוא דוקטורנט באוניברסיטת בן גוריון, ומן הסתם כל התוארים האלה עם קום לאודה והמצטיין, ובכלל כיהן 7 שנים כיושב ראש לשכת המגשרים בישראל, הצעיר ביותר, היום בן 48. וגם אני מבין שבעקבות איזה בג"ץ שהגשת נגד משרד המשפטים, חוקקו את תקנות הגישור והמגשרים, והסדירו את כל התחום בזכותך. התחילו להסדיר את התחום. עד לפני 12 שנה, כל אחד יכל להיות מגשר, לקבל תיקים. הגשתי בג"ץ נגד משרד המשפטים, והסדירו את התחום. למה הרגשת צורך להסדיר? לא כל הרעיון של גישור זה בעצם, אני רוצה שהוא יהיה המגשר, לא, ואנחנו מסכים, מה... יש שני דברים. אחד, אתה ואני מסוכסכים, שמישהו יגשר בינינו אין שום בעיה. הבעיה שזה מגיע לבתי משפט, ובתי משפט העבירו גישורים למי? לחברים, לשופטים, לכל מיני בדימוסים. ואני אמרתי, רגע, תעצרו את זה. עכשיו, זה כל אחד בפן הפרטי, בקהילות, הרב, לא יודע מי, מישהו הדומיננטי בקהילה, שיגשר, אין שום בעיה. אבל אם זה מגיע מהמדינה, זה חייב להיות מוסדר. אי אפשר להעביר למי שאתה רוצה, כי הנזק לגישור הוא עצום, כי היום בעצם אין הסדרה של המקצוע. כל אחד יכול להיות מגשר. אבל למה אם לצורך העניין זה עובד דרך הרבנות, והרבנות גם לשם יש פבוריטים, אני מניח. וגם זה חלק. לא, היום לא, היום אי אפשר, היום יש רשימה. וזה גם חלק הבג"ץ, הסדירו גם עבור הרבנות. עבור הכל, יש תקנות המגשרים, אתה חייב להיות חלק מרשימה, אתה עושה מבחן, אתה עושה איזושהי הכשרה, זה מוסדר. אז אני אומר, בפרטי, אני למשל לא עובד עם בתי משפט. אני עובד רק עם הקהילות ועם אנשים, עם חברות, ובאופן פרטי לחלוטין. לא אוהב את הרעל הזה שיש בבתי משפט. אבל אם בתי משפט מעבירים, זה צריך להיות מוסדר. אז מה ההבדל בעצם בין גישור דרך בית משפט וגישור דרך הרבנות? כי עכשיו יש הרבה, אם כבר מדברים על קונפליקטים, יש מאבק איתנים עכשיו על סמכויות בין מערכת המשפט ובין מערכת המשפט המקבילה שנקרא הרבנות, שאתה יודע, עכשיו הם דנים על נושאים של... שרוצים כל מיני נושאים שלא מופיעים פה, שכן תוכל לדון בהם גם בבית הדין הרבני. בדיוק, אם זה בגירושין, נכון. בגירושין אפשר בשניהם, אבל יש נושאים שאי אפשר בבית הדין הרבני. אמת. אז מה ההבדל קודם כל בגישור דרך מערכת המשפט הרגילה, ודרך מערכת המשפט המקבילה שמתפתחת? אין. דרך אגב, התקנות חלות על כולם. אני אבל חשבתי, וגם המדינה אחרי זה חשבה בעקבות הבג"ץ, שאם יש לך מערכות מוסדרות בחוק, אי אפשר להעביר למי שאתה רוצה את הגישור. אתה לא יכול, נכון? אני חלילה תובע אותך, מגיש כתב תביעה, אני רוצה שמישהו שעבר איזושהי הסמכה יגשר אותי, לא שיבחרו עבורי. אז בעצם הסדירו את כל נושא, נקרא לזה בתי המשפט ובתי הדין. בסדר? עכשיו, מי שהולך לבית דין רבני, מן הסתם אולי ירצה מגשר שהוא דתי, אולי רב, זה בסדר. אין בעיה שאתה תבחר את המגשר שלך. אבל שיהיה לו איזשהו מינימום הכשרה. עכשיו, מי שמגיע לבתי משפט זה בדרך כלל סכסוכים שכבר יש כתב תביעה וכתב הגנה וכבר יותר מורכב. רוב מוחלט של הגישורים בארץ הם נעשים באופן פרטי. הם לא נעשים דרך בתי משפט. בואו נעשה rewind רגע. בואו ספר איך בן אדם כמוך מחליט, יאללה, אני רוצה להקדיש את חיי לנושא של קונפליקט וגישור. ספר לנו קצת על עצמך. מאוד פשוט. מה, איפה התחלתי בתור עורך דין. למדתי משפטים באוניברסיטה העברית, והתחלתי בתור עורך דין שמתעסק בסכסוכים. וראיתי שאנשים, שהכלי של הליטיגציה, שהכלי של בתי המשפט, הוא גורם נזק עצום לאנשים. לא רק בכסף, לא רק בעובדה שזה, אני קורא לזה קזינו, כי אתה הולך לשופט, לך תדע מה הוא הכריע, הוא גורם להם נזק נפשי עצום. אמרתי, רגע, מה, אין עוד כלים? אין דרך אחרת לפתור סכסוכים? ואז התחלתי לצלול לתוך החומר, ואז הלכתי והתחלתי גם ללמוד, ובזה אני עוסק, זה מה שאני עושה היום. הבנתי שהכלי של גישור, שבו שני אנשים נעזרים בצד שלישי,
שיעזור להם לפתור את הסכסוך לפני שהוא מתחיל להגיע לעורך דין, גם אחרי, אבל בעיקר לפני, הוא נותן להם פתרון, אני לא יודע אם המילה ווין-ווין היא מתאימה, אבל פתרון שהוא ווין-ווין, דרך אגב, לא רק לכסף ולרכוש, כי אנשים לא רבים על כסף ורכוש. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אנשים רבים על הרבה מאוד דברים, לא על כסף ורכוש, זה ביטוי למשהו. אנשים רבים כי הם חושבים שהם מרגישים מרומים, כי הם מרגישים פריירים, כי הם מרגישים פחד שאתה הולך לקחת להם משהו שהם צריכים. אז החלטתי שבזה אני הולך לעסוק, לתת לאנשים עוד כלים, עוד דרך שהיא הדרך הטובה ביותר. דרך אגב, זה בדיוק ההבדל בין רפואה מערבית לרפואה אלטרנטיבית. אני רוצה שתהיה בריא, אני רוצה שתלמד תפתור את הסכסוך שלך, בלי שצריך לקבל תרופות. תאכל בריא, תשתה, תעשה ספורט, אותו דבר. אני רוצה שתפתור את הסכסוכים שלך כמו בן אדם. שתדבר, שתשב, שתדבר עוד פעם, עד שתמצא פתרון. לכל סכסוך יש פתרון. ומבחינת השוואתי, יש לנו יותר גישורים פה ממה שיש במדינות ה-OECD, או אנחנו די בסטנדרט? אנחנו בסטנדרט לחלוטין. בסדר? אנחנו יותר דומים לארצות הברית, מבחינת היקף הסכסוכים וכמות עורכי הדין. לא, אני הבנתי שכאילו יש לנו חוסר מטורף מול ה-OECD מבחינת כמות השופטים, ועודף מטורף מבחינת כמות העורכי דין. אז אמרתי, אתה משווה לאירופה, התשובה היא נכונה. גישור, אנחנו איפשהו מקום טוב באמצע. זה תחום שהוא עדיין תחום שהוא לא מוסדר. אנחנו מדינה, דרך אגב, עם המון קונפליקטים. יותר מבעולם. בסדר? כאילו, התרבות שלה, בגלל שאנחנו נדבר על זה, הרבה מאוד קהילות. אם כבר אתה לא בתוך הקהילה, אז יש לך סכסוך עם מישהו שהוא בקהילה אחרת. יש יותר סכסוכים בארץ מאשר באירופה, זה בוודאות. יותר דומה, דרך אגב, לארצות הברית שטובים על הכל. שבכל דבר יש סכסוך. אני מקווה שאנחנו בדרך למקום טוב יותר מבחינת הגישורים. אוקיי, וספר נגיד, שתף אותנו באחד הקונפליקטים המעניינים ביותר שהצלחת לגשר ולמצוא פתרון. אני יכול לדבר כאילו על... ירד. לא, אני אתן לך, היה לי שני קונפליקטים. אחד בנוגע לבניית מקווה. ביישוב קהילתי. אוקיי? רצו, יישוב קהילתי היה משהו, 2,500 תושבים, משהו כזה, 200 תושבים דתיים, ורצו לבנות מקווה ביישוב. והיה סכסוך. אתה יודע, זה מתחיל, יש איזשהו פחד בתוך הדבר הזה, כאילו, אתה מתחיל להגיד, רגע. התושבים החילוניים אומרים, רגע, מקווה, מה זה אומר? שמה יבואו? חרדים, יבואו דתיים. זה הולך לפגוע בצביון. והדתיים אומרים, רגע, אסור לי לקבל... הדתיים הם כבר שם, זה שירותים שהם רוצים... הם רוצים לקבל, מה זאת אומרת? אסור לי מקווה בתוך היישוב? ויש איזשהו סכסוך שעוד פעם, הוא לא על המקווה. הוא על הצביון של היישוב, על ה... אז למשל שם עשינו, זה נקרא גישור אמנה. בסדר? בתוך הדבר הזה, יושבים, בוחרים אנשים שהם... לשאלה אם אפשר לפתור סכסוך בכל דבר, כי אתה בא ואומר, איך אני יכול לפתור... או סכסוך על דברים שהם נורא גדולים. זה לא קניתי ממך מכונית, אתה מכרת לי מכונית לא טובה, זה נורא קל לפתור את זה. בסדר? נקרא את זה למוסך, נתחלק חצי בעלויות, ועשינו את זה בצורה של גישור אמנה. בגישור אמנה אתה בא ואומר, רגע, מה הצרכים שלך? עשינו שם אמנה מהממת, בסדר? אם זה למשל שבמקווה אסור לאף תושב, לאף משתמש שהוא לא מהיישוב, להשתמש בו. הנה, הייתה הסכמה גורפת לדבר הזה. משמש אך ורק את התושבים המקומיים של היישוב. אוקיי? למשל יש בית כנסת ביישוב, אוקיי? אז בבית כנסת תלכו כל מיני אנשים מבחוץ, אז התושבים שהם לא דתיים אמרו, הנה דוגמה, הנה מתחילים להשתמש בשירותים של היישוב לאנשים מבחוץ. הייתה הסכמה של כולם, כולל של התושבים הדתיים, רגע, בואו נעשה גם פה איזשהו הסכמה. הבית כנסת ישמש רק לתושבי היישוב. קיצור, הגענו להסכמה מהממת, זה לקח חצי שנה. בסדר של הליך גישור, בדרך כלל הליך גישור קצר יותר, כי הדברים הם פרקטיים יותר, אבל היו הסכמות מהממות. אז כאילו, רוב הנושאים שאתה מתעסק בהם נושאים אידיאולוגיים? לא, ממש לא. לא, ממש לא. הדוקטורט שלי זה על נושאים אידיאולוגיים, אבל הסכסוכים עצמם, הרוב זה מסחרי. רוב זה מסחרי. כן, הרוב זה, קניתי ממך מדפסות ב2.5 מיליון שקל, נתת לי שירות לא טוב, ואני לא מוכן לשלם לך עבור המדפסות. זה ברמה הזאת, וגם אז, דרך אגב, אנחנו מדברים על נושאים אידיאולוגיים, זה אף פעם לא על הכסף. זה על דפקת אותי. דפקת אותי. מה, אני פרייר? ברור, מה? שנייה רגע, זה רק על זה, בסדר? תן לך דוגמה אחרת מעולם אחר לגמרי, גירושין. נכון, תמיד רבים על כמה לשלם מזונות. ברור. בסדר? הרי בסוף, מה זאת אומרת לשלם מזונות? האינטרס של שני הצדדים, של הילדים. יהיה, נכון? נכון. אבל זה לא על כסף. זה על העובדה שבדרך כלל הבעל
לא רוצה להרגיש כספומט. אז יש כל מיני פתרונות אחרים שהוא ישלם ישירות. בסדר? שהוא זה שייתן לדמי הכיס. אני אומר, זה אף פעם לא על כסף, זה כאילו תמיד על התחושה של רגע, אני לא רוצה להרגיש פרייר, אני לא רוצה להיפגע, אני לא רוצה להרגיש שעקצו אותי. דרך אגב, על זה אנחנו רבים. רק על זה אנחנו רבים. אז בגדול, אם אני... אתה מרגיש שתפקידך זה מישהו שבא ומקלף את השכבות העליונות שמסתירות את מה באמת הנושא האמיתי שמבעבע מתחת לפני השטח, וברגע שקילפת, אתה כבר אז אני יודע... אז לא בא לפתור את זה. ברגע שאנחנו מבינים מה מפריע לאותו בן אדם, או לאותו גוף, או לאותה חברה, או לא משנה מה, אז קל מאוד לפתור את זה. התפקיד שלי הוא לא רק על לקלף, אלא לתת לאנשים... הרי למה מישהו הולך לעורך דין? תחשוב רגע, למה אני הולך לעורך דין? אני הולך לעורך דין כי מישהו פגע בי, ואני לא מצליח לראות שום דרך אחרת, נכון? כי אני חושב שאתה האויב שלי. הרי אם דפקת אותי, סליחה על הביטוי, איך אני יכול לשבת איתך? הרי אני לא מאמין לך, אז אני חייב שמישהו ישמור עליי. ואז מה אנחנו עושים? אנחנו מפקירים את הסמכות או את המקור הכוח שלי, אני כבר לא סומך על עצמי. אני צריך איזה עורך דין שיחזיק לי את היד, ושישמור עליי, לא! למה? אני יכול לפתור את זה, הרי אנחנו פה, כמו שאתה אמרת עם אשתך, זה מצוין, וכולנו, עם האחים שלנו, עם המשפחה, אנחנו יודעים לפתור בעיות הרי. אנחנו יודעים לפתור בעיות, למה? כי אנחנו יודעים שהצד השני, בסדר? גם אם הוא טעה, טועים מלא. בסדר? בוא, אנחנו כולנו טועים. בסדר? גם אם הוא טעה, הוא לא עשה את זה בכוונה. אז אני יכול לפתור את זה, לבוא ולדבר איתך. אבל ברגע שאני, בתור מגשר, זה החלק הראשון בגישור, בסדר? אני מראה לאנשים שיש דרך אחרת, שהם לא צריכים להפקיר או להפקיע את הסמכות שלהם, אתה יודע, לפתור את הבעיה, שם זה חצי דרך, והחצי הנוספת זה באמת להראות להם שהם לא רבים על כסף. אומרים, אם אני רוצה 100 ואתה לא רוצה לשלם לי, אז איך אנחנו יכולים לפתור את זה? אתה לא רוצה 100, בסדר? אתה לא רוצה 100. לא, ברור. אתה רוצה שירות, אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה הרבה מאוד דברים. אוקיי. נכנסתי, תן לך דוגמה, הייתי אצל רופא משפחה שלי שבוע שעבר, חיכיתי 45 דקות. וואו, נכנסתי, התיישבתי, הוא אומר לי, קודם כל אני מתנצל. מיד. אף אחד לא צריך לחכות 45 דקות לתור. ואז הוא אמר לו, לא, סליחה, אני מתקן, אף אחד לא צריך לחכות 45 דקות לשום דבר. באותו הרגע כבר לא היה על מה לכעוס, בסדר? בתוך הדבר הזה. כי הייתה הבנה, זה לא באמת הזמן שבזבזת על יואה, אלא שאתה ראית אותי. הוא ראה אותי. אתה לא שקוף. לא, בדיוק, אני לא שקוף, הוא ראה אותי, אז אין סכסוך, כי באתי להגיד לו, תקשיב, מה, 45 דקות אני בחוץ, תתאמו. אז זה בדיוק זה להראות לצדדים שהם לא שקופים. הבנתי. עכשיו, אבל אתה לא מגשר רגיל, חוץ מזה שאמרנו שהיית יושב ראש הכי צעיר, אתה בן אדם מאוד מאוד אידיאולוגי. אני רוצה לגעת בנושא של הדוקטורנט שלך. אתה אמרת, אני רוצה לחקור את השיטה של גנדי, של מהטמה גנדי בהודו, לחקור את חב"ד ואיך הם מנהלים את הקונפליקטים שלהם ואיך הם עושים אקטיביזם חברתי, משפיעים על החברה, ולעשות משהו השוואתי, כדי להבין איך אחד עובד מול השני וכו', ולמה הם הצליחו כל כך במאה הקודמת. בואו ספר לנו קצת על זה. על מה? על החיבור של שתי העולמות? לא, קודם כל, מה מיוחד במה שמהטמה גנדי עשה? הרי לא הייתה בעיה אדירה עם הבריטים, גילוי נאות, אני במקור מבריטניה, אבל אז, האמת היא, אני לא יודע מה הייתי אז בבריטניה, אולי הסאבים היו איפשהו במזרח אירופה, או אפילו פלסטינה. הבריטים היו קשוחים בעבר. אתה יודע, זה כל כך מצחיק. כולם מדברים על האנגלים כאילו הג'נטלמנים, והכי מנומסים, והמבטא. ואני תמיד אומר להם, תקשיב, אתה באמת חושב שהם השתלטו על שליש מהעולם מג'נטלמניות ובלי קצת כוח מדי? ואז הם אמרו, וואלה, לא חשבתי על זה, צודק. אז למה כוסתי, אתה יודע, טי אנד ביסקיטס, מה שנקרא? כי אם אתה רוצה להסתיר כל שעה דברים, טי אנד ביסקיטס. תהיה מנומס. בדיוק. תהיה אכזר אבל מנומס. תוסיף קצת חלב, בדיוק. תוסיף קצת. הבריטים היו אכזרים, מי שמכיר את הסיפור של גנדי, גם בהודו וגם בדרום אפריקה. הרי ההתחלה של גנדי הייתה בדרום אפריקה בכלל. היא לא הייתה בהודו. בדרום אפריקה הוא הצליח בצורה מדהימה, ואז הוא היווה את זה להודו, ושם בעצם קיבלו את העצמאות. אבל תראה, אני את התזה שלי עשיתי על גנדי, על גנדי בהליכי גירושין.
בגירושין? בגירושין. אני עשיתי, התזה שלי, התואר השני, ה-MA כאילו, היה על גנדי, על מהטמה גנדי, בהליכי גירושין. בסדר, תפיסת היא האלימות הגנדיאנית בהליכי גירושין. מאוד אוהב את גנדי, חושב שיש לו הרבה חסרונות, אבל יש לו הרבה מאוד מאוד יתרונות. בדרך שהוא בא בעצם, הוא פותר סכסוכים, הוא גאון. בסדר, הוא המציא שיטה שבה אני יכול להמיר את הפחד שלך ממני. בסדר, אתה הרי בתוך סכסוך, אתה הופך אותי לאויב. אבל הוא עבד די באותה תקופה של הרבי. לא, שנייה רגע. קודם כל, גם אנחנו נדבר על הרבי, אבל הוא היה 47, 48, 49 באותו זמן. עוד לפני, 1912. לא, 12, אבל מבחינת השינוי האדיר והעצמאות שהם קיבלו מהבריטים, זה קרה בערך באותה תקופה שקיבלנו אנחנו גם עצמאות כאן, והוא עבד במקביל, אם אתה חושב שגם על ההגנה כאן והמחתרות, הם נקטו בגישות גם שונות ממה שגנדי עשה. ושניהם היו נגד הכובש הבריטי, או המנדט הבריטי, או האימפריה הבריטית. אבל לזכותו של גנדי יאמר, שהוא הצליח לשחרר את הודו הקטנה. כן, הקטנה ממש. בניגוד לישראל הגדולה, בסדר? בלי נשק. לא היה לחי אצל, והיו כל מיני, אבל כאילו רוב השחרור, כאילו ההודי, בהודו, הוא היה בלי אלימות, בסדר? הוא עשה דברים מדהימים, הוא הצליח לפרק את האכזריות הבריטית. הבריטים היו מאוד מאוד אכזריים, אבל עצם העובדה שהוא לא התעמת איתם, הוא לא אפשר להם. הוא לא אפשר להם לאחוז בשום דבר, הם רצו לנסות שהוא יתנגד, כי בארץ הרי התנגדו, אז היה אפשר לטפל בהם ביד קשה, בסדר? שיש לך מי שמנסה להתנקש, או מי שמנסה, אז אתה יכול להכניס צבא. לא היה, גנדי בהודו, לא היה צורך בצבא, כי הוא לא התנגד אף פעם. הוא למשל קרא את כל התעודות. הוא עשה את צעדת המלך הידועה, בסדר? מרד מיסים. הוא עשה מרד מיסים מאוד גדול. הכלים שבו השתמש כדי להשיג את מה שהוא רצה, היו לו אלימים. אז אי אפשר לרחוס כן, עליו אבל בגדול הוא רצה להעיף את הבריטים מהודו. פה רצו להעיף את הבריטים. והצליחו שניהם. והצליחו שניכם. נכון. ולכן השאלה, אם הוא הצליח בזכות השיטה הלא אלימה, או פשוט הוא הצליח בגלל שהאנגלים היו כבר עייפים אחרי מלחמת העולם השנייה, וחיפשו דרך, אתה יודע, להתקפל ולעזוב. אני מבין את השאלה. אתה בא ואומר, אני בא ואומר לך חד משמעית בגלל אי האלימות, ואני אספר לך למה. כי אתה מתחיל ב-1948, הוא עשה שחרור הרבה יותר גדול בדרום אפריקה לפני. הוא הוציא את הבריטים בדרום אפריקה, היה שם מעמדות, בסדר? הוא ביטל את כל ההגבלות על ההודים בדרום אפריקה ב-1918. זה עבד לו כמעט 30 שנה לפני, בסדר? עכשיו, לשחרר את ישראל, מדינת ישראל, ולשחרר את הודו, יש איזה הבדלים קטנים בגודל, בנפח. לבריטים מה היה פה? היה את המשאבים שיש בהודו? היה את הזהב שיש בהודו? היה את ה... לא, הם עשו בשביל הודו. שנייה רגע. עניין אותם בשביל סואץ כדי להגיע להודו. אז אני אומר, הודו זה היה הגבולת... הודו נחשבה היעלום שבכתר, גם באמירות של היעלום שבכתר של המלוכה הבריטית בזמנו. אז זה שזה קרה באותו זמן, זה לא רק קרה לנו, הרבה מאוד מדינות אחרי מלחמת העולם השנייה קיבלו עצמאות. אבל עצם העובדה היא שהוא הצליח לעשות זה, אני אגיד את זה, במדינה כל כך גדולה, עם אפס אלימות, בסדר? אלימות לא הייתה בתוך הודו, הייתה בין הודו למישהו אחר. לדעתי זה בגלל שיטת האלימות שלו. אוקיי, אבל אתה עשית השוואה עם הרבי. נכון. שגם פעל בערך נכון, ב-1951. אז בואו ספר, מה בעצם הקטע? המפגש. אני חקרתי את גנדי בתואר השני, ואז התחלתי לעבוד עם השלוחים, עם השליחים, בסדר? המילה זה שלוחים, אבל עם השליחים של חב"ד, והלכתי להרצות בברוקלין. חב"ד כאן או חב"ד בחול? גם וגם. זה שונה לגמרי. אני יודע, אבל אני הרציתי להם בחול, והתחלתי גם בארץ. על גישור? על גישור. על פתרון סכסוכים. הזמינו אותי להרצות שם, בכינוס המדהים שלהם השנתי, אני לא יודע אם צריך להיות. ראיתי תמונות כאלה. תקשיב, זה חוויה, זה חוויה אנרגטית מדהימה, ואז אמרתי, רגע, זה גנדי. הם פועלים באותה דרך. אוקיי, מה אתה מתכוון? תקשיב, הם פועלים באותה דרך, באקטיביזם, זה הדוקטורט, כאילו, הדרך פעולה שלהם היא דרך פעולה לא אלימה, מתוך מקור של אמונה, עם שאיפה למשהו גדול, אצל הרבי זה גאולה, אצל גנדי זה נקרא האימס, זה נקרא משהו האימס, זה נקרא משהו שהוא גדול, כאילו הם פועלים באותה דרך. אני חייב רגע לראות, עכשיו, גם חב"ד, תקשיב, הם אימפריה. כן. הם כאילו הצליחו, אתה לא יכול להגיע לארגון כזה, רק מתבסס על, לא יודע מה, על כסף. צריך להיות איזו אידיאולוגיה מאחורי הדבר הזה. ואמרתי, אני צריך רגע לבדוק.
האם באמת, כמו בתחושה שלי, האם הם באמת פועלים באותו אופן שגורם להם עובדתית? גנדי הצליח, יכול להיות שהוא הצליח. חב"ד מצליחים, עובדתית, מספרית, אני אפילו לא מתווכח אם זה טוב או רע, אלא מספרית. תקשיב, בכל מדינה בעולם, בכנס השנתי, יש צג ענק שמראה את הגדילה כל שנה של מספר השליחים בעולם. כן, זה מפעל אדיר. מפעל אדיר, שחייב לעמוד משהו אידיאולוגי מאחוריו, לא יכול לעמוד... זה לא יכול להיות רק בתרומות של כל מיני... זה לא יכול לעמוד, זה לא בכסף. לא, זה אידיאולוגי משיחיסטי. ברור. ועובד מדהים. יש הרבה משיחיסטים, למה הם לא עובדים? יש את הרב אמנון יצחק, בסדר? שהוא מחזיר בתשובה. יוצא לי מדי פעם לראות קטעים שלו ביוטיוב. הוא גורם לי אנטי. בסדר? לא, אבל יש הבדל עצום. ברור לך שהוא הגיע, הרבי הגיע לארצות הברית, וראה את המורמנים האלה, כן? והוא ראה איך הם שולחים, ואולי אפילו האבנגליסט, אני מניח יותר את המורמנים, והוא אמר, מה הגרסה היהודית של הדבר הזה? מה זה שלוחים? אתה יודע, אז יגידו, זה ממזרח אירופה, והמגיד שהלך... נכון, הבעל שם טוב, שהיה לו 60 זה, 120 זה, יש כל מיני... אבל תסתכל על... תקשיב, הוא הצליח בצורה מאוד מצליחה לעשות אמריקניזציה של היהדות. המפעל, אוקיי. כן, ונגיד, ואני לא רוצה לזה, כי הוא איש, אתה יודע, מפעל פסיכי, ושפו לו, כן? ואני משתמש בשירותים שלהם כשאני בחו"ל, למרות שבישראל זה קצת יותר בעייתי, אבל נשים את זה בצד רגע. הוא הצליח בשפה פשוטה להפוך את היהדות להמבורגר, צ'יפס וקולה. למשהו שקל להבין מה זה, קל לצרוך את מדהים. זה. ואתה נכנס ואתה יוצא. ואתה... אבל תראי, זה מדהים. אני לא אומר שזה לא מדהים. השאלה מה זה עושה ליהדות. הרי היו תנועות משיחיסטיות בתוך היהדות במשך ההיסטוריה. נכון. רובם לא... לא הצליחו. לא רוצה להגיד, לא. דרך אגב... לא היה קהל יעד. שנייה רגע. התנועה המשיחיסטית הכי מוצלחת בתוך היהדות הייתה הנצרות. בוא, וזה הסתיים רע מאוד בשביל היהודים. והיה שהלך לאיסטנבול והתאסלם בסוף. שבתאי צבי, כן? שגם התחיל עם כל... ובסוף הסתיים רע עבור היהודים. כי כל פעם שמישהו בא ומציע משהו כזה, בהתחלה יש התלהבות, יש דמות קריזמטית, היא כובשת, מייצרים כל השלוחים האלה שיוצאים. נכון, הוא הצליח מעל אומר, אני מניח גם... הוא לא חי 30 שנה. מי? הרבי. ואני אומר, הוא 1992, הוא לא חי מלא שנים. ואני בא ואומר, המפעל ממשיך. למרות שהדמות לא קיימת, וזה עניין אותי למה. עניין אותי איך יכול להיות, עוד פעם, בהמון הקשרים אקטיביסטים, אני לא מדבר אפילו על התוכן, אני כאילו לא שופט את התוכן. כן. אני נורא איש של מעשה, אני נורא צריך לראות איך אני יכול לקחת את הדברים האלה ולנסות לעשות טוב בעולם, בסדר? אז אמרתי, אני בודק רגע מישהו שהצליח מאוד מאוד טוב, דרך אגב, גם על גנדי, יש המון ביקורת בהודו. לא, אנחנו רק מבקרים אנשים שאנחנו מכבדים. אני אומר, הביקורת זה בא ממקום של כבוד. המון ביקורת, למשל הביקורת הייתה שהוא כל הזמן בא ואמר רק טוב, ואז אמרו לו, טוב, תתייחס רגע למלחמת העולם השנייה, בסדר, בוא, לא היה לו תשובה טובה כי הוא אמר, הוא תמיד האמין בטוב של האדם, אז אני אומר, גם שם היה איזה קיצון כזה מאוד בעייתי כאילו. אבל אני אומר, אבל ההשוואה בסופו של דבר, יש פה שני ארגונים אני קורא לזה, בסדר? גנדי לא השכיל לעשות את זה ארגון, לא השכיל לעשות מזה מפעל, אוקיי? אבל יש פה שני... הוא עשה מדינה במקום מפעל. נכון. מדינה שהיום היא המדינה הכי גדולה בעולם, 1.5 מיליארד. עקבו את הסינים, אתה יודע. מה? אז זו המדינה הכי גדולה בעולם. במה? לא באנשים. בטח. כן? יש יותר הודים מסינים? כן. בסדר, אבל סין יש לדעתי ניב אחד, לא הודים, יש להם שם איזה 150 ניבים הרי בתוך הדבר הזה. לא, הודו... לא, אני מסכים, כאילו, אבל למשל השאלה אם באמת אתה תמצא את גנדי היום בתוך הודו. בסדר, האם גנדי היה מסתכל על הודו, והוא אומר, וואלה, זה הודו שאתה יודע, אני חושב שלא. מודי הוא ממש ההפך המוחלט של גנדי. כן. אז אותי סקרן לנסות לפצח את הגנום הזה, בסדר? שלמה זה עובד נורא טוב, עבד נורא טוב, ולמה השלוחים של חב"ד עובד נורא טוב. נו, ותקשיב, זה לחלוטין. יש להם הרבה מאוד דברים שהם עושים. מה? שלושת המרכיבים שאתה רואה במשותף ביניהם. אני אגיד לך. בום. אחד, אין ראש. כאילו יש... הפיזור. הפיזור.
כאילו בדרך כלל, פיזור או ביזור? או גם וגם? גם וגם, כאילו אני כאילו המצאתי לזה שם, בסדר? כאילו שם בלוקצ'יין, ברגע שזה בלוקצ'יין וכולם רואים מה בתוך הבלוקצ'יין ואין ראש, זה עובד. זה עובד. רשת. שנייה, רשת שלא תלויה בזה, כי בדרך כלל שיש לך מנהיג של... הם הולכים, נגמר האירוע, אפרופו הדוגמאות שנתת. בסדר? שיש מנהיגים והם הולכים, נגמר האירוע, ואז יש איזשהו בעיה. ממש מבוזר, כאילו, זה עבד לחוד באופן מדהים. אני חושב שהדבר השני שמאוד מאוד, שדומה להם בנוגע, שיש לתוך העניין פמיניזם. בסדר? על שם מה קוראים לאקטיביזם הזה? על שם התוצאה. בסדר? שיש כאלה שרוצים טבעונים, או לא משנה מה, תמיד זה על שם התוצאה. אצל גנדי ואצל השלוחים הוא לא אומר גאולה, לא קוראים להם גאוליסטים. אוקיי. נכון? לא קוראים להם זה, יש להם שם, הם שליחים. בסדר? הם פנסאים פעם קראו לזה, שהם מדליקים את האור, הם היו מולכים ומדליקים את האור. אז המכנה המשותף ביניהם, שיש משהו, מטרה גדולה. שעומדת מאחורי כולם וכולם מאמינים בזה. אז הביזור, אמונה. המטרה העליונה. אמונה, המטרה העליונה, והדבר השלישי, זה הנון-ולנס. תסתכל על חבדניק בדוכן של תפילין, שבאים ומציקים לו. יש סרטון שרץ מאוד יפה על שולחן של חב"ד בנתב"ג. לא יודע אם צריך לראות את זה. מישהי באה וצורחת עליו, מה אתה עושה פה עם הדוכן הזה של הנחת התפילין וזה? והוא לא מגיב לה. והוא מחייך. והוא כאילו עושה, כאילו הוא לא... התגובות שלהם הן מאוד מאוד דומות. אחד האמונות הבסיסיות של חב"ד זה נון-ויילנס? כן. כן? כן. זה בתוך האג'נדה של הרבי. בתוך ה-DNA שלה. הכל בחיוך. הנון-ויילנס, ממה הוא מגיע? גנדי בא ואמר, גנב, חייל בריטי או אח שלי, אני מסתכל עליהם אותו דבר. אותו דבר, אין לי הבדל בין, אני לא מבדיל ביניהם. כולם באים ממקום יפה וטוב וטהור ואהבה וכל מיני דברים כאלה. הרבי אמר אותו דבר על יהודים. הוא אמר, כל היהודים אותו דבר. הוא אמר, כולם במסכות. אתה במסכה של חילוני, או במסכה של חרדי, או במסכה של לא משנה מה, אבל כולנו בבסיס, שהם מסתכלים עליך ועליי, ב-wishful thinking, כן? הם רואים אותו דבר. אז בוא, סבבה, הבנתי. אז אני בא ואני אומר, שלושתם בעצם זהים לחלוטין, והם הבסיס לכל האקטיביזם שלהם. אז בוא, אוקיי, מרתק, ובוא עכשיו נצלול יותר לתוך העולם היהודי. בוא נשאיר את הודו עם 1.5 מיליארד אנשים. שלהם. בדיוק, שלהם. אנחנו עברנו 2 תקופות בהיסטוריה של ריבונות. התקופה הראשונה משלמה המלך עד לירבעם, רחבעם והפיצול, השני מה-80, ואנחנו בתקופה השלישית של ריבונות, אוקיי? בעבר מה שאפשר את הנפילת או סיום הריבונות היה קודם כל מאבק פנימי, קונפליקט, אז אחרי זה אלה שבחוץ הסתכלו ובאו ונכנסו. זה מה שאומרים גם היום. כן. אז אני שואל אותך, האם אנחנו משחזרים את ההיסטוריה, או האם יש משהו ייחודי בקונפליקט בתוך מדינת ישראל היום, ואיזה כלים לך יש כדי לעזור לנו להתמודד איתם, ואולי לקלף את השכבות העליונות ולהגיע לעניין שאני לא רוצה להיות פראייר, גם אני לא רוצה להיות פראייר, יאללה, בואו נמצא פתרונות. תראה, אני בא להיות אופטימי, אבל אני לא אהיה. לא, אני... אתה לא חייב להיות, תהיה אמיתי. לא, אבל אני מטבעי אופטימי. אני אגיד לך משהו. אמרת, האם אנחנו נמצאים באותו מקום כמו בפעמים הקודמות? מה זאת אומרת? 7 באוקטובר. היה תזמון. עכשיו, זה לא... התזמון היה אולי מקרי, אולי לא, אני לא יודע, אבל מתי הוא בא? הוא בא בשיא הקונפליקט הפנימי במדינת ישראל על הרבה מאוד דברים, שדרך אגב, רוב האנשים לא יודעים על מה. המדהים הוא, כן. יש חוקר מדהים באוניברסיטה העברית, אני לא זוכר את שמו עכשיו, פרופסור שחוקר הסכמות בתוך החברה הישראלית, הוא בא ואומר, 95%. כך כל נציג מכל קהילה, אם תדבר עליהם 95% מהנושאים, אין בכלל מחלוקת. אין מחלוקת מהותית. על הרוב אין מחלוקת. בסדר? למשל, המחלוקת הגדולה שהייתה על המערכת המשפטית, כולם מבינים שצריכים לעשות שינוי. כולם, גם שהאופוזיציה שהייתה קואליציה, הבינו שצריכים לעשות שינוי. השאלה איזה שינוי? הדרך זה לא האיזה, זה האיך עושים את זה. בסדר? זה האם אני בא ואני אומר, אתה יודע, אתה מכיר את הכדור הזה שמניפים בזה, ששוברים את הבניין, כאילו שיש כדור שמתנופף ושוברים איתו את הבניין, או לחילופין, אני שובר את החדר שאני צריך לשבור. זה הכל עניין של סגנונות. אני חושב שהוויכוח לא היה על השינוי.
על זה שצריך שינוי. כולם מבינים שצריך שינוי. כולם, דרך אגב, לדעתי גם במהות, בסדר שקראתי חלק מההצעות, אם היו מגישים אותם לא בצורה לעומתית ונורא בריונית. סליחה שאני אומר את זה, בסדר? האקט היה נורא אקט אלים. מה של לוין. כן, היה אקט נורא אלים. הרי במהות... לא, אבל היה פער מהותי, תקשיב. תראה, אני לא מסכים. אני בא ואני אומר, אם אנחנו נשב אנחנו ביחד, עם אנשים גם מהצד השני, ואני יושב, בסדר? ואני בא ואומר להם, בוא נראה על מה אנחנו רבים. בסדר? האם צריכים לשנות את האופן שבו נבחרים שופטים? התשובה היא חד משמעית, כן. לא על זה. שנייה רגע, האם צריכים לשנות, תראה, עילת הסבירות למשל, אני אומר לך כי עורך דין, כולם מדברים על עילת הסבירות, בסדר? יש המון היגיון במה שנאמר בצד השני. מה החלופות? האם לבית משפט יש עוד כלים? חד משמעית זה לא היה. מה היה המהות? המהות היה הדבר הכי פשוט. הכי פשוט. האם ניתן לייצר מערכת בו בן אדם אחד, שהוא יושב ראש המפלגה הגדולה ביותר, שלכן, והוא ראש הממשלה, ולכן הוא מחזיק ברשות המבצעת, וכתוצאה מכך הוא גם מחזיק ברשות המחוקקת, כי יש לו רוב שם, יכול גם לשלוט ברשות השופטת, כי אם הוא יכול לשלוט באחד ובשני ובשלישי, אבל בשום... זה לא... תראי, בשום הצעה, אני לא רוצה לא, אם יש 61, אם ב-61 הצבעות ברשות המחוקקת, אתה יכול להפוך החלטה של הרשות השופטת, אז אתה שולט ברשות השופטת. ואם הם היו אומרים 2/3, אני מסכים איתך. אתה יכול להגיד, כולם מסכימים שחייבים לעשות איזשהו חוק התגברות, זה נכון. אבל המהות, בין אם זה 61 או 2/3, לכאורה, אבל זה לא. זה ההבדל בין דמוקרטיה מערבית. כי בוא, אני עובד בטורקיה, בסדר? ההבדל בין זה ובין הדמוקרטיה הצרפתית, האמריקאית, הבריטית, כל מדינה מערבית עושה את זה בדרך שונה. בסדר? אפ-האוס, לא האוס, נשיאותי, לא נשיאותי, חוקה, בלי חוקה, פוליטיקאים ממנים שופטים, בסדר? יש מקומות בארצות הברית, ממנים שופטים. נכון, אבל בכולם, המכנה המשותף, שלא ניתן לבן אדם אחד לשלוט בכל השלושה. אז באמריקה למשל, איפה שהפוליטיקאים ממנים שופטים, קודם כל יש בית עליון ובית תחתון, ונדיר מאוד שמפלגה אחד מחזיק גם בנשיאות, גם בבית הלבן, גם בית הנבחרים וגם הסנאט. בנוסף לזה יש חוקה. בנוסף לזה יש גם מחוזות. מדהים, אבל רגע, ולכן אתה לא... אתה מרים לי להנחתה. ובישראל... אתה מרים לי להנחתה, סליחה שאני קוטע אותך. נו. כי הוויכוח הוא בעצם לא על המערכת המשפטית. ברור, זה הסימפטום. זה הסימפטום. אבל על מה דיברו? מה? על מה דיברו? על מה היו ההפגנות? על המערכת המשפטית. המערכת המשפטית לא הבעיה. לא. הבעיה שיש פה בן אדם, שנייה. הבעיה היא שיש פה בן אדם שמחזיק את המערכת הפוליטית 20 שנה, בסדר? בצורה מאוד חזקה וקשה, שבעצם סוג של ממסמס את הפרדת הרשויות. בסדר? זה לא קשור רגע למערכת המשפטית, לא. ברור. על זה דיברתי. דיברתי שאם אנחנו נדבר על המערכת המשפטית, רק על המערכת המשפטית, בסדר? זה הסימפטום, זה מה פניה. אבל רק... תקלף, מה יש מכך? נכון, תקלף. הנה קילפתי, זה לא המערכת המשפטית. אז מה זה? זה ביבי, בוא נחזור שנייה רגע. לא, זה לא על ביבי. שנייה רגע, זה העובדה היא, זה העובדה היא זה הפרדת רשויות. אבל זה העובדה היא שבמדינת ישראל, בסדר? גילינו את הלקונה. בסדר? כי לא היה אף פעם ראש ממשלה כל כך הרבה שנים, וכל כך דומיננטי. היה בן גוריון. רגע, אתה רוצה שנספר סיפורים על בן גוריון? לא, גם היה. לא, אם אתה רוצה, שנייה רגע, אם אתה רוצה להשוות... אבל יצאנו משם. שנייה, רגע, אבל בשן ועין יצאנו משם, בסדר? אם אתה רוצה סיפורים על בן גוריון, להפך, זה לא דוגמה... זה לפודקאסט הבא. זה לא דוגמה, לא, אני דווקא, הוא לא ההתמחות שלי, אבל אני כן שמעתי, הוא לא הדוגמה הטובה, כי הוא... הוא היה דיקטטור קטן. קטן? קטן בגודל, גדול בנפח. אבל המדינה הייתה מדינת בסטארט-אפ. זה התירוץ, זה, אני מסכים. אבל מה שאני אנסה לבוא ולהגיד, שבעצם אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר גדול, שנוצר כתוצאה מאיזושהי פוליטיקה פנימית. והנה הקילוף, בסדר? הקילוף הוא שאם נשב, ואני חושב שזה גם האנטי, בסדר? של הצד השני, בסדר? של המחנה, אני אקרא לזה מחנה ימין, בסדר? שהאנטי הוא בא ואומר, הטיעונים הם לא טיעונים שמקלפים, בואו רגע נדבר על הבעיה האמיתית, בסדר? מה בעיניך הבעיה האמיתית? מה בעיניי הבעיה האמיתית? זה לא כן ביבי, לא ביבי. לא, שנייה רגע. לא, זה לא קשור לכן ביבי, לא ביבי. לשם לקחו את זה לצערי, בסדר? כאילו, אני בא ואני אומר, הבעיה של הפוליטיקה הישראלית... מה הבעיה? שאין דיון ענייני. שאין דיון ענייני, תראי. אני רוצה להגיד לך... שנייה רגע, אין דיון ענייני, אני שומע בסלון, הוא המנהיג הכי גדול בעולם, את מי זה מעניין? לגופו של עניין, בוא נדבר. מה זה לא מסכים? רידדו את השיח בצורה...
ברגע של נהג מונית מתחיל לדבר איתי על נושאים חוקתיים, אוקיי? של כמה הצבעות צריך לחוק התגברות, או לעילת הסבירות, או כל מיני דברים כאלה, זה נפלא בעיניי. זה כל המעורב בדבר הזה. להגיד שזה רדוד, אני לא חושב שזה הוגן. תקשיב, אבל זה לא השיח, בסדר? השיח, קודם כל, מעט נהגי מונית, אני לא יודע אם זה נהגי מונית. ככה אני חבר. שנייה רגע, אני זוכר, אני רוצה, הוא מתחיל, הוא שומע הרדיו, הוא מתחיל לקלל, איך יכול להיות? מה 2/3, מה 65? אמרתי, תגיד לי, אני יודע שאנחנו ברגע חוקתי, ברגע שלא מדברים על כדורגל ומדברים על זה, וואי, זה רגע מיוחד. אנחנו באירוע. אני לא מכיר הרבה נהגי מונית שמדברים על חקיקתי. מה שאני מנסה לבוא ולהגיד, בסופו של דבר, ומשם התחלנו, בסדר? שאני חושב שכולם מבינים את הצרכים, וזה על המחלוקות, בסדר? את הצרכים המהותיים בעובדה היא אין גם מחלוקת בימין על הדבר הזה, בסדר? תקשיב, עוד פעם, אני מדבר עם הרבה מאוד אנשים, אוקיי? וכאילו, הדבר הכי קל זה הכן ביבי, לא ביבי, או הדבר הכי קל זה... זה מה שהוא רוצה. זה מה שהוא... לא, אבל זה לשם... אנחנו, כאילו, אנחנו, בסדר? כי אני בצד שלא מצביע לו, ואני אומר את זה, אבל לשם אנחנו נגררים, זה העצוב. בתוך עולם הגישור, זה כמו לריב, בסדר? אז קילפנו, מה יש שם? מה יש שם? בעימות ביניהם? על מה כל הוויכוח של השנים האחרונות? על כל הוויכוח של השנים האחרונות? כן. אני חושב שזה עניין של רצון להישאר בשלטון. תקשיב, בסוף נקלף רגע את הכל, בסדר? לוין, יש לו אג'נדה מאוד ברורה בנוגע למערכת המשפטית, אבל עוד פעם, אני מסתכל על דברים שהוא עושה. אני מרדד רגע עוד פעם את האופן שבו הוא מגיש את זה. אני לא חושב אם לא היה את כל הרעש מסביב על איך משאירים, הרי זה אחרת, בסדר? אם לא היה את השיח של כן ביבי, לא ביבי, לא היינו היום פה. אני חושב שהכישלון הגדול של מחנה מאוד מאוד גדול, שהם הפכו את כולם לביביסטים. עכשיו, ביביסטים, סליחה שאני בא ואומר את זה, זה הפך למילת גנאי. עכשיו, מה זאת אומרת? אסור לי לרצות שבן אדם יהיה ראש הממשלה? כאילו, העובדה שאתה מקנה אותי ביביסט, מה אני עושה בגישור? בסדר, שאני קורא לך אידיוט, מה אתה עושה? זה התנועה, תודה. מתבצר, נכון? אנחנו קוראים להם אידיוטים. כי ביביסט, זה בא ואומר... אני לא קורא להם אידיוט, אני לא. אתה לא, אבל אתה קורא להם ביביסט. למה? לא אתה, אבל אני מדבר על הרבה מאוד אנשים אחרים. בסדר, אבל זה הנרטיב שרץ, ולמה? כי הוא בא ואומר, מה זאת אומרת? אתה מבטל את שיקול הדעת שלי, בסדר? מה הצד השני? אתה מקלף, אתה רק מקלף צד אחד עכשיו של המשוואה. מה הצד השני? אז בואו, כי בקישור... מה הצד השני רוצה? כן, מה? הערכה. מה? הצד השני רוצה שיראו אותו. הצד השני, ההצבעות הן הצבעות לאומתיות, הצד השני, כלומר, הימין, כן. שיכבדו אותו. שיכבדו אותו. גנבו לי את המדינה, המדינה שלך, יש את האמירה הזאת גנבו לי לנו את המדינה. המדינה של אבא שלכם, מה זה גנבו לי? הצד השני רוצה שיכבדו אותו. הצד השני רוצה שהוא בא ועם הצעה, שלא תהיה שומרים על הצער השלישי, בסדר? או הנה הוא רוצה לבטל את המשפט, או כל מיני טיעונים כאלה שהם טיעוני סרק. הצד השני רוצה שיכבדו אותו, שיראו אותו, שההחלטות שלו הן לא החלטות של... בגלל זה הוא מצביע... שנייה רגע, כמה פעמים שמעתי, בסדר? על אפכם וחמתכם, בסדר? אני אצביע על האיש. אני יודע שהוא לא טוב לי. אז אם אנחנו מקלפים, הצד שמזדהה עם בן גביר, סמוטריץ', נתניהו, אריה דרעי, גולדקנופ, הוא רוצה כבוד. הוא רוצה כבוד, הערכה ושירו אותו. כבוד, למרות שהוא בשלטון כמעט 20 שנה. זה אז היה, אבל זה נכון. ובצד השני... אני מדבר על המצביעים, לא על הפוליטיקאים. בסדר, וגם האג'נדה, ובצד השני שמצביעים לפיד, אייזנקוט, גנץ, ליברמן, כל האלה, קילפנו מה הם רוצים? מה הם רוצים? באיזשהו מקום זה, גם הם רוצים שירות, זה אחרת, כל אחד רוצה שירות במקום אחר, יש איזה משולש. כולם רוצים שירות. לא, אבל אני אגיד לך מה ההבדל. אוקיי. כשאני אומר למישהו בביסט, הוא רוצה שאני העם יראה אותו, בסדר? בתוך הדבר הזה, אוקיי? כשאני, הצד של גנץ, אייזנקוט, לפיד, whatever, אני רוצה שהשלטון יראה אותי. בסדר? לא סופרים אותנו. לא סופרים אותנו. לא רואים אותנו. הרי אם הכל היה נעשה בשיתוף פעולה, אני דרך אגב, בזמנו, כשהיה את המהפכה, אמרתי שהממשלה, סליחה, מתנהגת באופן הכי ילדותי ומטומטם שיש. תזמינו אותם לשולחן, תשמעו רגע מה יש להגיד, תעבירו את הדבר הזה ביחד. הרי אין התנגדות מהותית. אז למה הם לא עשו את זה? למה? למה? כי הם רצו את הפילוג, מותר להגיד? הם רצו את הפילוג.
הם רצו שאתה תצעק, הם אז רצו שלפיד יגיד מה אתם עושים. עכשיו אני אומר, רגע, אתה אומר לי שאני לא עושה טוב? בוא תגיד לי, תעשה אחרת. בוא תשב איתי רגע. עכשיו, אם ישבו מאחורי הקלעים ואנחנו לא יודעים, אני לא יודע, בסדר? אנחנו לא יודעים. אבל למה לא ראיתי הזמנה? בסדר? עכשיו, להם טוב שלפיד יגיד שאתם פוגעים, או שגנץ, או לא משנה, יגיד שאתם פוגעים, כי הם באים לבוחרים שלהם, והם אומרים להם, תקשיבו, אתם רואים? הנה, לא רואים אתכם. מי הוא שיגיד לנו איך? אתם בחרתם בנו, אנחנו הגוף הנבחר, במדינת ישראל יש דמוקרטיה. נכון, מה דמוקרטיה אומרת? שהעם בוחר את נציגיו. נכון. נציגיו נבחרו, נציגיו רוצים לעשות שינוי. מותר להם? מותר להם? מותר להם להחליט שלבית משפט עשו את המילה האחרונה? מותר? שנייה, אם הם באים, ואם הרוב בא ואומר, אני רוצה לקחת את החולצה שלך כי בא לי, ויש לי 61, מותר לו? התשובה היא שלא. למה? שנייה רגע. למה? רגע, לא לי. אם הוא רוצה לקחת את החולצות לכולם... לא, זה החולצה שלי. לא, את החולצה של כולם? כך. אם אתה רוצה לקחת את החולצה של... לא, שלך, ספציפית. לא, כי הוא לא אוהב אותך. שנייה רגע, אבל אין הוא לא רוצה להעביר כסף ליישוב הזה. אבל, שנייה רגע, סליחה שאני אומר את זה, אבל אין באמת הצעה כזאת. מה הכוונה? ההצעה היא חלה על כולם. תן לי דוגמה, אין הצעה כזאת. מה? אני מעביר כסף למגזר הזה בגלל זה. אני מעביר את זה לפה בגלל זה. אוי, אתה רוצה לדבר איתי על העברות למגזרים? אתה רוצה שנייה רגע, שנדבר על כל מיני שרים שהיו בעבודה ויושבים בכלא? שנייה רגע, כולם מעבירים למגזרים. לא מליץ יושר של זה. כולם מעבירים למגזרים. אני רק בא ואומר, לא, אבל זה שני דברים שונים, בסדר? אני חושב שהעברה למגזרים פוגעת במדינה, אבל לא אני, לצערי, בסדר? לא בחרו עוד מספיק אנשים את מי שרציתי. מדינת ישראל, יש ממשלה. נבחרה, בסדר? על ידי האנשים. עכשיו, אם היית אומר לי... והיא מוגבלת במשהו, היא יכולה לעשות מה שבא לה. היא יכולה לעשות כל דבר שבסוף לא פוגע, אני אקרא לזה אחרת, בזכויות אדם. או בפרט. ואם אתה תראה לי, ואני מוכן לשבת איתך, זה לא לפודקאסט, בסדר? כן. כי אנחנו מנקים. וזה החוק פה. מה החוק אומר? לא, זה החוק. רגע, אבל החוק הזה נכון לגבי, המדהים הוא שהחוק הזה הוא נכון לגבי כל דבר. מה הכוונה? הרי תבוא ממשלה הבאה, בסדר? ותבוא ותגיד, אוקיי? אני רוצה לתקן כל מיני דברים, הנה, בית משפט החליט ככה, בית משפט החליט שאי אפשר לפנות התנחלות, סתם דוגמה. אני יכול בתור ממשלה הבאה להחליט שכן יכולה. זה איזשהו חרב פיפיות. איזה חוק, הכל בתיאוריה, כן? גם על ביטול חוקים. רוב החוקים, דרך אגב, שביטלו, הם לא חוקים של הימין. הם לא חוקים של הימין. לא, ובגלל זה אני בא ואני אומר, לממשלה מותר להחליט, בסדר? מותר לבוא ולהגיד, שנייה רגע, שאני רוצה לשנות משהו ביסוד. מותר, כל עוד אין לנו חוקה. והעובדה היא שאנחנו בדיוק בדיון הזה, בסדר? למה לא מותר להם? אז אני לא רואה את הצד השני. בואו נדבר על זה אם מותר להם או לא מותר להם. על המהות, בסדר? בואו נדבר אם מותר או לא מותר למי שנבחר לעשות, לא יודע מה שהוא רוצה או כמעט מה שהוא רוצה. עצם העובדה היא שאנחנו מבטלים את הדיון הזה. וחושר באים ואומרים, משקו לי, אכלו לי, שתו לי, לא משנה מה. בא הצד השני ואומר, מה לא הבנתם? אני בחרתי. בסדר? תנו לו לנהל. יש משהו באי שקט הזה שאנחנו מייצרים, אני כאילו לקחתי בעלות על המחנה, בסדר? משני הצדדים, שהוא משרת את נרטיב הפילוג. הוא משרת את נרטיב הפילוג. כי במקום לדון לגופה של הצעה, בסדר? במקום לדון רגע לגופן של בעיות, אנחנו דנים לגופם של אנשים, אנחנו דנים לגופם של מחנות, לגופן של קהילות, לא משנה מה, ואנחנו נפסיד. אין דרך לנצח בזה. אז בואו, אנחנו לקראת סיום. יש דבר אחד שאני רוצה, דבר נוסף שאני רוצה לשאול. אתה יודע, התפיסתי היא שמדינת ישראל היא בעצם המשך של הסיפור היהודי שהתחיל עם אברהם אבינו לפני 4,000 שנה. עכשיו, במשך ההיסטוריה אנחנו אהבנו להתווכח ולריב, ואפילו תרבות המחלוקת הפך להיות חלק מה-DNA היהודי, והרבה אומרים שהגניוס היהודי בא מזה שאנחנו יודעים איך ללמוד ואיך להתווכח, אבל בסוף תמיד הייתה הכרעה. אם זה בית שמאי או בית הלל, עם ההלכה, שזה בעצם החוק, איך אנחנו חיים, זה לפי זה או לפי זה. המיעוט יכול להמשיך בדרך שלו, אבל יש כלל שקבעו. עכשיו, בעולם הגישור, אתה רואה שאתה בעצם המשך של תרבות המחלוקת, אתה מציע איזושהי שיטה אחרת, שאני לא בא כדי להגיד, יש שתי גישות ואני מכריע, אלא אני מקלף ומחבה מחדש, או איך אתה... גישור זה משהו חדש, משהו ישן? לא, גישור ממש משהו הוא לא חדש. אם אתה מסתכל על הקהילות של פעם, הרב היה מגשר, הוא לא היה מכריע. אם היה לך רב חכם, בסדר?
החוכמה היא לתת לאנשים להחליט ולהשפיע על ההחלטה שלהם דרך העצה הטובה, ושהם יחליטו, נכון? גם שיש לנו ילדים. עשו לך, כמו ש... נכון, עשו לך, נכון. הרי גם הילדים שלנו, אנחנו נשמח שהם יקבלו את ההחלטה, אני קורא לזה לבד, אבל אני אתן להם טיפים ואני אמליץ להם והכל. כאז אני מחליט, רגע, אני החלטתי. לא החליטו עבורי. ואם זה לא יסתדר, אז הרב היה מכריע. בקהילות... אז אתה רואה המגשר בתור סוג של חילון של תפקיד הרב בקטע הזה? התשובה היא שהוא התאמה, ואני אסביר למה, בסדר? כי אם היינו עדיין נשארים בקהילות, לא היה צריך גישור. והיינו מסתדרים, ודרך אגב, לא היינו צריכים את השאלה שלך אם אנחנו בדרך לחורבן בית שלישי או רביעי, בסדר? חס וחלילה. חלילה, כי לדעתי כבר עברנו אותו. אבל לא יודע, אני מקווה שעברנו אותו, אפרופו אופטימי. הגישור מבין שהוא לא יכול להכריע, בסדר? כי אני לא יכול, כאילו, כי יש המון קהילות והמון תרבויות. ואז הכלים שאנחנו צריכים להשתמש הם כלים של הסכמה. אבל אני לא באמת לא מכריע, בסדר? יש לנו המגשרים, כל מיני כלים שאתה זה שתקבל את ההחלטה הנכונה, אני קורא לזה. בסדר? בוחן מציאות, כל מיני כלים שאנחנו מביאים מבחוץ, שאנחנו מאוד מאוד מכווינים לתוצאה, בסדר? אבל לא רק שאנחנו לא יכולים להכריע, אלא אנחנו רואים איך מתייחסים לבתי משפט שמכריעים, תמיד יוצא צד לא מרוצה. ואז מה עשינו בזה? אני לא מפסיק את האיבה. הרי שאתה הולך לבית משפט, טרי, בסוף, הצדדים המשיכו לשנוא אחד את השני. במקרה הטוב, כמו שהם נכנסו, במקרה הפחות טוב, עוד הרבה יותר, כי זה הליך נורא אלים. המטרה שלנו היא שהם יפתרו את הסכסוך, והם יכולו להמשיך להיות שכנים, או שותפים, או לא משנה מה בתוך אתה יודע, חלק מהקהילה. וכדי לעשות את הדבר הזה, אנחנו חייבים להגיע להסכמות. אז הגישור זה, אני קורא לזה, זה שדרוג. זה שדרוג? זה שדרוג של הרבי. כי הוא בא ואומר, אני מבין שאני לא יכול להכריע, בסדר? אבל אני אתן לך כלים שאני לא צריך להכריע. שאנחנו נפתור את הסכסוך שיש בינינו בצורה הטובה ביותר, שתיתן לך מענה כמעט מושלם, ייתן לצד השני מענה כמעט מושלם, כי אפשר לקבל הכל. בסדר? בחיים אנחנו לא יכולים לקבל הכל. וגישור בקונטקסט מדיני, ההבדל בין זה לגישור בקונטקסט של קהילה? אותו דבר. בסוף. כלומר, אומרים לי, איך אתה מגשר חברות? מי עומד בראש חברה? בן אדם. מנכ"ל. אם אני יודע, תראה, נכנסתי פעם למישהו, הייתי בחיל אוויר. נכנסתי פעם למישהו, והמנכ"ל היה לו תמונה של מטוס. אמרתי לו, איפה היית בחיל האוויר? ואחרי סכסוך. ואז התחלנו לדבר איפה היה בחיל האוויר ואיפה הייתי בחיל האוויר. אוטומטית הוא שלי. אוטומטית גייסתי אותו. קילוף. גייסתי אותו. בסדר לך, ואתה אומר חברת ענק ועורכי דין והכל, זה לא מעניין. המנכ"ל זה שמחליט, היינו ביחד בשתי יחידות סמוכות, היינו פחות או יותר באותם גילאים. דרך אגב, הסכסוך נגמר. באותו הרגע, הסכסוך נגמר. זה לא משנה אם זה חברות, וזה לא משנה אם זה מדיני. דרך אגב, אתה רואה את זה גם היום. בסוף זה הכל באישי. אוקיי. אז בסופו של דבר, כל הסכסוכים עומדים מאחוריהם בני אדם, וכל בני אדם מתנהגים אותו דבר, טרי. אין שום הבדל, לכולנו כעסים, לכולנו פחדים, לכולנו רצונות, כולנו רוצים להרגיש כל מיני תחושות של אוהבים אותנו ומעריכים אותנו, ואם אתה תתנהג ככה, זה לא משנה אם אני עומד בראש מדינה, אם אני עומד בראש חברה, או אם אני גנן בגן שרב עם ההורה. זה ממש אותו דבר. שאלת סיום, ולענות את זה תוך 30 שניות. יש עכשיו ניסיון במשא ומתן בין ארצות הברית לאיראן. עכשיו ראש ממשלת ישראל היה שם, לא נראה לי בתפקיד של מגשר. ברור, של מחמם. ולכאורה יש לנו את טורקיה וקטר שגם מנסים להיות מעורבים, לא נראה, לא יודע אם אפשר לקרוא להם מגשרים או לא. איך, ברור שהנבואה ניתנה לשוטים, אבל אם אני מכריח אותך עכשיו להגיד מה, אחרי הקילופים, ארצות הברית איראן, מה יושב מתחת, והאם זה משהו שניתן לפתור בגישור, או חייבים פה כוח? יהיה פה כוח. למה? חד משמעית יהיה פה כוח, דרך אגב. למה יהיה פה כוח? כלומר, תהיה מלחמה. אני מצולם, ואז אתה תוכל לבדוק אותי אחר כך. ברור, בגלל זה אני עושה. ותראה, עניתי. למרות שהוא חיכה, תראה, קודם כל מה שטראמפ עושה, הוא בונה מנופים בתוך משא ומתן. הוא מזרים המון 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 כוחות, כדי שבסוף המשטר האיראני יתקפל. אני לא רואה את המשטר האיראני יתקפל. אנחנו דרך אגב ב-12 בפברואר. 12 בפברואר? כן, מצולם. תהיה מלחמה. תהיה מלחמה. אני לא, במשא ומתן פה, כן. דרך אגב, ואני ממש עוקב. וזה בגלל שהאיראנים הם בעצם עם אמונה משיחיסטית? נכון. הוא לא עושה ביזנס. תראה, עם פוטין הוא יעשה ביזנס, עם הסינים הוא יעשה ביזנס, וימכור את כולנו, בסדר? כדי שיהיה, הוא עושה עם כולם ביזנס. אז למה עם האיראנים לא? בגלל האידיאולוגיה המשיחיסטית או בגלל... בגלל האידיאולוגיה.
אין שם... הם לא אנשי עסקים. כלומר, בעיניך אפשר... אז אני מסיים עכשיו עם ה... זה מעניין פה, כי אתה אומר בעצם, הסיבה שהוא לא יכול לעשות ביזנס עם האיראנים, זה בגלל האידיאולוגיה המשיחיסטית שלהם. נכון. אוקיי? ודווקא אתה חקרת ארגון שמתעסק עם אידיאולוגיה משיחיסטית בצורה לא אלימה. זה ההבדל. ואני יודע, ומעניין אותי לדעת אם אנחנו 2026, אם בעוד 100 שנים, החבר'ה האלה יצליחו להישאר על האלימות הזאת. כי ברגע שיש לך אידיאולוגיה משיחיסטית והיא הופכת להיות אלימה, אתה לא יכול לעשות ביזנס עם זה. ברור. והשאלה, אתה שואל שאלה, האם כל אידיאולוגיה משיחיסטית בסוף תהפוך לאלימה? לא, היא לא כל אידיאולוגיה, אבל יש לה נטייה ברגע שהיא, כל עוד שהיא בדרך להשיג את החזון המשיחיסטי, והיא בדרך, אז זה בסדר. ברגע שמתחילים לקחת אותה אחורה ולעצור את זה, אז היא הופכת להיות אלימה. וזה מה שראיתי וחקרתי לא מעט מקרים של הדבר הזה. אז אני אענה לך, ולא בהשוואה חלילה, בסדר? אבל בכלל תרבות בן אדם, ממה שאני מכיר, אני לא חוקר של הרבי, בסדר? ושל חסידות חב"ד, אני חוקר של השליחים בעיקר, הטוב והנון ויילנס, האי אלימות טבוע בהם כל כך עמוק, דרי, שאני לא רואה, שאני לא מצליח לראות אותם נוקטים בדרך אחרת, אידיאולוגית. אני לא, כי האי אלימות אידיאולוגית, בסדר? אם הם יצליחו או לא יצליחו, השאלה היא אחרת, כי השאלה היא אם יהיה חלופות. בסדר? ולא דיברנו על, ואני כן מתחבר, כי פעם ראשונה, נתקלתי בבינה לפני. כאילו, כולם יודעים מי זה בינה, נכון? כן. כולם, אני לא צריך להסביר. והייתי רוצה נשמע את האומה, הבית של היהדות הישראלית. מעולה, מי שלא ידע. וכשמעתי על זה, דרך אגב, דווקא באיזה סרט בכאן 11, שפבלו רוזנברג ודן טורן היו בדרמסלה, לא זוכר איפה, והם נכנסו לבית בינה וזה, במפגש איתך, ואני בא ואני אומר, בסוף, כל פעילות שליחותית, בסדר? או כל פעילות אמונותית יכולה להיעצר או להימשך בהתאם לחלופות. בסדר? יש צורך היום. יש צורך באמונה, יש צורך בשייכות, יש צורך בחיבור, אנשים רוצים להיות... תמיד היה. אבל היום יהדות יותר, אני רואה את זה מבית. אני רואה את זה אצלי בבית. כן, נכון. בסדר? אז אם זאת החלופה המהממת, והם עושים עבודה מהממת חב"דניקים, אז ילכו אליהם. ילכו אליהם. אין חלופה אחרת. אבל יש חלופה אחרת. אבל יש חלופה. נכון? ואז זה שם. אז עניין של גודל, אני לא רואה, עוד פעם, אני לא רואה את חב"ד הולכים בשום קונסטלציה למשהו שהוא אלים. אז בואו נעשה, אנחנו חושבים מלחמה עם איראן תהיה, חב"דניקים ימשיכו לעשות טוב בעולם ולא להתעסק עם האלימות, שזה חשוב מאוד. לא להתעסק באלימות בכלל. נהדר, ובואו נקווה לשלום על ישראל. יניב, תודה רבה. בכיף גדול על האירוע. בריאות. תודה.